כמה שיותר תרבות בכל עיר.
כמובן שתרבות זה השם דגל שלנו. וכמו בכל עיר כמה פעם, אנחנו נכבד את אותם אנשים שמסתכלים עלינו מהצד ושואלים את עצמם למה הם עושים כל כך הרבה רעש. אז חברים יקרים, אנא מכם, דניאל גם אתה צריך להירגע עם הקלידים, אתה גם מגזים. בואו נעשה את זה רגוע למען אותם אנשים ששואלים את עצמם מי המטורפים האלה על הבמה ומה יש להם. חבר'ה, אני יודע שאתם רגילים לצעוק, הפעם תהיו עדינים. אל תגידי לי שלא היינו, כי היינו והיינו בגלל. תעצרו. מה? עדינים. אני יודע שזה קשה. תהיו עם היד שלי. אל תגידי לי שלא היינו, כי היינו והיינו בגדול. וכולם את מספרת שם על העונה שתעידו אז ספרים להם הכל על הלילות של הנרדם עד שיבוא על הדמעות של הכל סיפרת להם עליו ותוסיפי לזה כמה אחר טוב פה ושם שאת אוכלת מה היא אוכלת? לא שמעתי מה היא אוכלת יקנעם, אם אתם רוצים שנגיע לפוינטה של הדבר הזה אני צריך לשמוע אתכם צועקים חזק מה היא אוכלת? יאח, מאפשר! בסדר, כולם מרוצים מהסוף? כן! אתם לא מרוצים מהסוף? למה? אבל אמרנו נעשה משהו טומאן קצת? לא! חסר לכם משהו? כן! לא קנה, אין לי מה לעשות חוץ מלאחל לכם חופש שמח פה ושם שאת אוכלת לנצח, לא? אל תגידי לי שלא היינו לכולם את מספרת Thank you.